בר רפאלי ואימא ציפי הודו היום בשורת עבירות מס במסגרת הסדר טיעון. בכתב האישום הודו השתיים כי רשמו דירות של בר רפאלי על שם בני משפחה, הסתירו מיליוני שקלים בחשבונות בחול, הסתירו הנחות והטבות שקיבלה בר מכמה חברות. בר וציפי רפאלי הודו בכך שלמעשה הנתונים שמסרו או שהציגו כלפי רשויות המס היו נתונים מצגים כוזבים. המסמך הזה שאנחנו חושפים כאן בפעם הראשונה הוא המסמך שהקפיץ את מס הכנסה. רפאלי הצהירה כי בשנים 2009 ו-2010 הייתה חייבת 0 שקלים למס הכנסה, אף שבאותן שנים הכנסותיה היו מיליוני שקלים. הנה מסמך פנימי נוסף ובו פירוט על הכנסותיה של רפאלי באותן השנים. רפאלי הצהירה בכל הסעיפים כי הכנסתה 0 שקלים. אבל באותן השנים הכנסותיה באירופה עמדו על יותר מ-10 מיליון שקלים, ובארצות הברית על יותר מ-2 מיליון שקלים. מי ששואל מדוע ציפי נושאת בעונש כבד יותר, כנראה שזו התשובה, היות והיא זו שניהלה את עסקיה ואת ענייניה של בר רפאלי, ומכך גם האחריות הפלילית הגבוהה יותר. עניין נוסף שהקפיץ את רשויות המס נמצא במכתב הזה שנשלח בזמן אמת לרפאלי. בדוחות לצורכי מס שהגשת בארצות הברית, דיווחת כי אינך תושבת ושילמת מיסים בארצות הברית רק על הכנסות שהופקו בארצות הברית ולא על כלל הכנסותייך. במילים אחרות, בר רפאלי טענה שאיננה אזרחית בארצות הברית וגם לא בישראל, ולמעשה בשום מקום בעולם, ולכן איננה צריכה לשלם מס בשום מקום. לאורך כל השנים של הקריירה שלי ניסיתי באמת לייצג את ישראל בכבוד, ותמיד הלכתי לכל מקום ואמרתי שאני קודם כל ישראלית, ואני מי שאני בגלל איפה שגדלתי. הניסיונות של רפאלי להתחמק מתשלום המס מסתיימים בהסדר הטיעון היום. האם תיסה עונש מאסר בכלא, הבת תיסה עונש של עבודות שירות, והשתיים ישלמו כנס של 5 מיליון שקלים, נוסף על 8 מיליון שקלים שחויבה בר לשלם בהליך האזרחי.